שלום לכולם, אני עירה, אני שמח שהצטרפתם אליי לשיעור על מספרים ופעולות. בואו נתחיל. מה נלמד היום? נחזור על מושגים בארבע פעולות החשבון, נלמד על הקשר בין מספרים ופעולות, נבחן כיצד שינוי גודלו של אחד המספרים משפיע על התוצאה. נסכם את השיעור ונתרגל. מה להביא לשיעור? אתם צריכים שיהיה לכם דף לכתוב עליו, עיפרון וצבעים. אני בואו נמשיך. מחברים בכיף. נכון או לא נכון? סכום הוא תוצאה של תרגיל חיבור? כל הכבוד למי שסימן נכון. סכום מחובר ועוד מחובר. ובתרגיל 440 ועוד 280 שווה 720. נמשיך. שוב, נכון או לא נכון? הפרש הוא תוצאה של תרגיל חיסור? כל הכבוד למי שסימן נכון. מחוסר פחות מחסר שווה הפרש. ונראה את זה עם מספרים. 820 פחות 240 שווה 580. תזכורת. יש קשר בין פעולת חיבור ופעולת חיסור. בואו נראה. יש לי פה תרגיל חיבור אחד ושני תרגילי חיסור. הקשר ביניהם זה שבשניהם יש את אותם שלושה מספרים. בשניהם יש גם 440, גם 280 וגם 720. ההבדל הוא שהסכום בתרגיל החיבור יופיע במקום אחר בתרגיל החיסור, יופיע בהתחלה בתרגיל החיסור. בואו נראה. שוב, נכון או לא נכון? מכפלה היא תוצאה של תרגיל כפל? כל הכבוד למי שמסמן נכון. מכפלה, גורם כפול גורם שווה מכפלה. 43 כפול 20 שווה 860. בחילוק, שוב, נכון או לא נכון? מנה היא תוצאה של תרגיל חילוק? כל הכבוד, נכון מאוד. מחולק, לחלק למחלק, שווה מנה. 860 לחלק ל-20 שווה 43. הכל נכון. שוב, תזכורת. יש קשר גם בין פעולת כפל ופעולת חילוק. 43 כפול 20 שווה 860, ו-860 לחלק ל-20 שווה 43, ו-860 לחלק ל-43 שווה 20. גם כאן אנחנו רואים ששלושה מספרים חוזרים על עצמם בתרגילי הכפל ובתרגילי החילוק. נתון המספר 8,725. אם נחליף את הספרה 7 בספרה 3, מה יקרה למספר? המספר יקטן? המספר יגדל? בכמה? המספר החדש שיתקבל הוא 8,325. נכון מאוד, המספר יקטן.
בכמה? ב-400. כל הכבוד למי שחשב על זה. צדק מאוד. נתון מספר 3482. ספרת האלפים גדלה פי 2. מה יקרה למספר? האם המספר יקטן או יגדל? בכמה? המספר החדש שהתקבל הוא 6482. המספר יגדל. כל הכבוד. ב-3000. המספר גדל ב-3000. שאלה. נועם נעזרה במחשבון כדי לפתור את התרגיל 2734 ועוד 1490. נועם הקישה בטעות 2734 ועוד 1090. מה עליה לעשות כדי לתקן? בואו נראה את הפתרון. אני מזכיר, מחובר ועוד מחובר שווה סכום. 2734 ועוד 1090 זה מה שהיא קישה. 2734 ועוד 1490 זה מה שנועם הייתה צריכה להקיש. ניתן להבחין בשני התרגילים, המחובר הראשון זהה. והוא 2734, והמחובר השני שונה. המחובר 1490 גדול ב-400 מהמחובר 1090. לכן נועם צריכה להוסיף 400 על מנת לתקן את הטעות. בואו נראה. להוסיף 400. עכשיו 2734 ועוד 1090 ועוד 400 שווה ל-2734 ועוד 1490. בואו נמשיך. נתון תרגיל. 2250 ועוד 1645 שווה 3895. פיתרו את התרגילים הבאים באמצעות התרגיל הנתון. שימו לב שאתם שואלים את עצמכם את השאלות הבאות. איזה מספר השתנה בכל אחד מהתרגילים? כיצד שינוי זה משפיע על התוצאה? יש לכם שתי דקות.
בואו נמשיך. אני מזכיר, מחובר ועוד מחובר שווה סכום. היה לנו 2,250 ועוד 1,645 שווה 3,895. זה היה הנתון. התרגיל 2,400 ועוד 1,645, אנחנו רואים שהמחובר 2,400 קטן ב-150 מהמחובר בתרגיל הפטור. לכן התוצאה של התרגיל גם תגדל ב-150. והתוצאה תהיה 3,895 ועוד 150. 4,045. 2,400 ועוד 1,645 שווה 4,045. גם בתרגיל השני, זה התרגיל הנתון. 250 ועוד 1,645, אנחנו רואים שהמחובר 250 קטן ב-2,000. מהמחובר בתרגיל הפטור. לכן התוצאה של התרגיל תקטן ב-2,000 גם. 3,895 פחות 2,000. 250 ועוד 1,645 שווה 1,895. עכשיו בתרגילי הכפל. 32 כפול 7. שווה 224. זה התרגיל הפטור. כדי למצוא בעזרת התרגיל הפטור את התוצאה של התרגיל 32 כפול 14, אפשר 1. לחלק את 224 פי 2, 2. לחלק את 224 פי 10, לכפול את 224 פי 2, או לכפול את 224 פי 10. יש לכם 2 דקות. בואו נמשיך. אני מזכיר, גורם כפול גורם שווה מכפלה. התרגיל הפטור שלנו, 32 כפול 7 שווה 224. בשני התרגילים הגורם הראשון זהה והוא 32. הגורם השני בתרגיל הפטור הוא 7, ובתרגיל הלא פטור הגורם הוא 14.
האם קיים קשר בין 7 ל-14? 14 גדול מ-7 פי 2. לכן התוצאה תהיה גדולה פי 2 מ-224. התוצאה תהיה 448. 32 כפול 14 שווה 448. מסכמים. אם מגדילים או מקטינים את אחד המחוברים במספר מסוים, פרט ל-0, גם הסכום גדל או קטן באותו מספר. אם מגדילים או מקטינים את אחד הגורמים פי מספר מסוים, פרט ל-0, גם המכפלה גדלה או קטנה פי אותו מספר. העתיקו את התרגיל למחברת וענו על השאלה. מבלי לחשב, כתבו בין התרגילים את הסימן המתאים, קטן מ, שווה או גדול מ. 1240 פחות 170, קטן מ, גדול מ או שווה, 1260 פחות 190. לרשותכם 3 דקות. וממשיכים. הנה הפתרון. 1260 פחות 190, או 1240 פחות 170. אני מזכיר, מחוסר פחות מחסר שווה הפרש. המחוסר 1240 קטן ב-20 מהמחוסר 1260. המחסר 190 גדול ב-20 מהמחסר 170. לכן, ההפרש המתקבל בשני התרגילים שווה.
ממשיכים לתרגל. לפניכם תרגיל פתור. 26 כפול 30 שווה 780. פיתרו את התרגילים הבאים בעזרת התרגיל הפתור. לרשותכם 3 דקות. בואו נראה את הפתרונות. בתרגיל א', 26 כפול 30 שווה 780 היה הנתון. והתרגיל היה 13 כפול 30. אני רואה שהגורם הראשון מחולק פי 2. ולכן התוצאה תהיה 13 כפול 30, גם תהיה מחולקת פי 2. 13 כפול 30 שווה 390. בתרגיל השני, הגורם השני הוא מוכפל פי 2. ולכן התוצאה תהיה גם מוכפלת פי 2. במקום 780 אני מקבל 26 כפול 60 שווה 1560. בתרגיל השלישי 26 כפול 30 שווה 780. 26 פעמים 30. ויש לי בתרגיל שהייתי צריך לפתור רק 25 פעמים 30. ולכן אני מוריד 30 גם מהגורם הראשון וגם מהתוצאה. 25 כפול 30 שווה 750. בתרגיל הרביעי יש לי 26 פעמים 30 שווה 780. אבל עכשיו יש לי 26 פעמים 29, לא 30. אז אני צריך להוריד 26 גם מהתוצאה. 26 כפול 29 שווה 754. ממשיכים לתרגל. השלימו את הטבלה. בעזרת המכפלות הנתונות, הסתמכו על הקשרים בין המספרים כפי שלמדנו בשיעור. שימו לב איך הטבלה בנויה.
בוורוד ובכחול יש לנו את המכפלות, בלבן יש לנו את הגורמים. בשקף הבא נוכל לראות את הפתרונות. בואו נראה. היה לי להשלים 4 כפול 54 היה מושלם. 4 כפול 54 זה 216. 4 פעמים 54 זה 216, אבל 4 פעמים 53 זה 4 אחד פחות. ולכן אני משלים את 212. 4 כפול 53, 212. 4 פעמים 55 זה 4 אחד יותר מ-4 פעמים 54. ולכן התשובה תהיה 220. ככה אנחנו משלימים את כל הטבלה. תודה שצפיתם. אני מקווה שתעשו שימוש נבון בכלים שלמדנו היום. יום נפלא לכולם.